חושך, אין שמש. איך היינו חיים? עם נרות? איך היינו חיים? עם אור, אפילו עם חשמל, אתה יכול להשוות את זה לאור השמש? שרים, מה קרה לך? יש פה, במגרש הזה, יש פה אור יום. אור יום? אין בעיה שלי. אנחנו נבדוק את זה. תדליק את זה ביום, בבקשה. הוא יכול להוסיף משהו? השמש מסתכלת עליו, עושה לו... תגיד, מה אתה מסתלבט? מה זה השטויות האלה שם למטה? מה זה השטויות האלה שם למטה? מי עשה את זה? זה אור? אתם מבינים על מה אני מדבר? רבותיי, אם אני מדבר על מציאות של חיים, הכל פה מדויק עד להפליא. בלי שמש אי אפשר לחיות. האור שלה, החום שלה, האנרגיה שהיא נוטלת, בישול הפירות שלה, הוויטמין שאתה מקבל לתוכך, כל החיים של האדם תלויים בשמש. איזה עולם מדויק. תעצור שנייה ותגיד לי, מי יכול לעשות דבר כזה? אני אמרתי לכם פעם, תראו, יש אנשים ש... העולם נברא בצורה כזו, העולם נברא בצורה אחרת, העולם היה כך, מיליון וריאציות, העיקר לא להזכיר שם שמיים. חס וחלילה, מה יגידו שהשם ברא, אוי ואבוי, מחר צריך להניח תפילין. לא, לא. העולם נברא ככה, והעולם נברא... כל אחד עם הבלבולי מוח שלו. תזות על גבי תזות. מה הבעיה? להגיד מילה אחת. יש בורא. אם יש נברא, יש בורא. אם יש יצירה, יש יוצר. מה זאת אומרת? מה הבעיה שלך? תעצור, תתבונן.